אבנים ובקבוקי תבערה הם נשק קטלני. הם הורגים והרגו. ולכן בימים האחרונים אנחנו שינינו את הוראות פתיחה באש לשוטרים בירושלים. כבר בסוף השבוע הם השתמשו באמצעים חדשים תחת ההוראות החדשות ופגעו במיידי אבנים ומיידי בקבוקי תבערה. היום אנחנו נאפשר הרחבה נוספת של יכולת הפעולה של השוטרים בסיכול יידוי אבנים ובקבוקי תבערה, ואנחנו גם נוסיף כוחות כדי לפגוע בפורעים תחת עיקרון פשוט שאנחנו מכילים אותו סביב גבולותינו וגם בתוך שטחנו. מי שינסה לפגוע בנו, אנחנו נפגע בו. כמו כן התחלנו בחקיקה, לקידום חקיקה מהירה, להטלת קנסות על הורי קטינים המיידים אבנים ובקבוקי תבערה. מה שלא פחות חשוב בעיניי, קידום חקיקה לקביעת עונשי מינימום למיידי אבנים, בקבוקי תבערה וגם זיקוקים. אנחנו לא יכולים לקבל את העיקרון שבירושלים, בירתנו, או בכל חלק של מדינת ישראל, בגליל או בנגב, אנשים יארגנו טרור עממי, יתחילו לזרוק בקבוקים על מכוניות עוברות ושבות, או אבנים שרוצחות אנשים. הנורמה הזאת לא תתקבע כאן, תתקבע נורמה הפוכה. אנחנו נסכל אתכם, תוך כדי פעולה, אנחנו נעניש אתכם במלוא חומרת הדין אחר הפעולה. את הנורמה הזאת אנחנו מבקשים להנחיל לכל אזרחי ישראל, לכל תושבי ישראל, לכל שופטי ישראל. עם כל הערכה לבית המשפט, זו זכותנו וחובתנו לקבוע את הנורמה הזאת כפי שעשינו ביחס לעבירות מין. אנחנו נקבע עונשי מינימום למיידי אבנים וזורקי בקבוקים. אני מבקש בהזדמנות הזאת להביע הערכה עמוקה למשטרה. היא נאבקת בתופעות האלה בתנאים לא פשוטים. יצאתי עם שר בט"פ לבקר את השוטרים, התרשמתי מנחישות הפעולה שלהם, הרצון שלהם לפעול, גם היכולת שלהם לפעול, וחשבתי שנכון הדבר הוא שהממשלה תאפשר להם לפעול כדי להגן על אזרחי ישראל. אני מבקש לומר דבר מה לגבי הר הבית. ישראל מחויבת לשמירת הסטטוס קוו. לא אנחנו משנים את הסטטוס קוו. גורמים שמסיתים הסתות פרועות שאין להם שום בסיס, כאילו ישראל מנסה למנוע תפילה מוסלמית בהר הבית, או רוצה להחריב את המסגדים, או דברים פרועים אחרים שנאמרים, הם אלה שגורמים להסתה. ההסתה הזאת באה מכיוון האחים המוסלמים, התנועה האסלאמית בישראל, החמאס, ולצערי גם השתתפות אקטיבית של הרשות הפלסטינית. ולכן אם מישהו בא בטענות להתפתחות המצב הזה, יועיל להפנות את הביקורת שלו לא לירושלים, אלא לרמאללה וגם לעזה. וגם למקורות ההתססה בגליל, ולצערי גם בטורקיה, שם יושב ארורי ומציס מדי יום, מדי שעה, את הפעולה הזאת, לא רק לזריקת בקבוקים, אלא גם לדבר חדש, להכניס חומר נפץ, בקבוקי, או יותר נכון, מטעני צינור בהר הבית. חומר נפץ במסגד אל-אקצא זה חומר נפץ. חומר נפץ במסגד אל-אקצא זה שינוי סטטוס קוו. ישראל תשמור על הסטטוס קוו, תפעל באחריות, אבל בנחישות, כדי להבטיח שהסידורים הקיימים יישמרו. אין לנו כוונה לשנות אותם, אבל אין לנו כוונה לתת למישהו לדרדר את הסידורים על הר הבית לאלימות נפיצה ונפוצה. אני בעניין הזה קורא לציבור ולראשי המפלגות להתלכד מאחורי הפעולה הנחושה והאחראית של הממשלה, הן בהר הבית, הן בירושלים והן ברחבי מדינת ישראל. זו פעולה נחושה לאורך זמן, אנחנו נשיב את השקט. אני מבקש להודות לאנשי המטה לביטחון לאומי, משרד החוץ והוועדה לאנרגיה אטומית על עבודה יוצאת מן הכלל שהביאה להישג חשוב בזירה הבינלאומית. ההצעה הערבית בסוכנות לאנרגיה אטומית שכוונה נגד ישראל
ההצעה הזאת סוכלה גם השנה. כל שנה זה מאמץ מחודש, אבל בהחלט היה חשוב לראות שהפער השנה לטובת ישראל גדל באופן משמעותי. אני חושב שזה משקף גם אינטרסים נוספים שקיימים במדינות שונות, לרבות מדינות אפריקה ומדינות אחרות שרואות שינויים מסוימים שמתחוללים באזורנו, דרמטיים מאוד, ולפחות על בסיס זה יש פוטנציאל לרקום מערכת קשרים אחרת עם מדינת ישראל. בישיבת הממשלה היום אנחנו נאשר או נביא לאישור את הבאתם של כ-20,000 פועלי בניין סינים. אנחנו עושים זאת כדי להאיץ את הבניין של דירות חדשות. לדעתי זהו צעד הכרחי וחשוב להוזלת מחירי הדיור. כמו כל צעד יש תמיד מחירים נלווים, אבל השיקול הכולל של יכולת בנייה של הרבה מאוד דירות, ועל ידי כך הגדלת ההיצע, בסופו של דבר זה מה שיאפשר לנו לשנות את מגמות המחירים. אני מבקש להביע את תנחומים למשפחתו של השופט מישאל חשין, שהלך אתמול לעולמו. אני הכרתי את מישה חשין במשך שנים רבות. הוא היה אישיות יוצאת דופן, מבחירי המשפטנים של מדינת ישראל, חריף, מקורי, דעתן מאוד, כפי שבוודאי כולנו נוכחנו לאורך השנים, וגם שלא תמיד הסכמת איתו, יכולת להעריך את האינטגריטי שלו, את העובדה שהוא דיבר מתוך המיית ליבו. הוא היה בהחלט רגשן ודעתן, שני דברים שדרו יחד. אני ראיתי אותו גם בהדרו וגם בצערו הגדול על מות בנו האהוב שניאור. שניאור היה נשוי לידידת משפחה שלנו, ושם יצא לי לראות את מי שגם נאבק בעיגונו, שהיה עצום ורב. הוא היה ידען וחובב גדול של התנ"ך ושל השפה העברית, פשוט ידע אותם על בוריין, ואני חושב שהוא אבדה גדולה מאוד לעולם המשפט בישראל. יהי זכרו ברוך. בהזדמנות הזאת אני רוצה לברך את כולכם בגמר חתימה טובה. עם ישראל. כל עם ישראל. תודה. תודה רבה לכם.